אז שוב בוקר טוב לכולם, אני מקווה שצטרפו אלינו עוד אנשים בהמשך היום. שמי נפתלי טישבי, ואני שמח במיוחד על האפשרות הזאת להציג בפני הציבור הרחב גם את הבניין החדש שלנו וגם את המרכז המיוחד הזה, שהוא מרכז ללמידה חישובית ובינה מלאכותית, שנתמך על ידי משרד המדע, והבטחנו ואנחנו מנסים לקיים, לעשות קשר בין החוקרים שלנו ובין הציבור הרחב בעניין הזה. ואנחנו שמחים במיוחד היום לשורה, אני מקווה, מעניינת של הרצאות שניתנות על ידי חלק מחברי המרכז. אני אולי אגיד קצת יותר על המרכז עצמו. משרד המדע, כמו שאתם אולי יודעים, ויקטור מן הסתם יגיד על זה משהו, תומך במרכזי ידע לאומיים שבתחומים מסוימים שאמורים לעבוד איזשהו גשר בין הידע שנמצא באקדמיה לידע בתעשייה ובמוסדות אחרים. והמרכז שלנו ריכז, אני חושב, קבוצה יפה מאוד של חוקרים בתחומים שונים ומגוונים, שכולנו אוניברסיטה העברית, שעוסקים בנושאים שונים שאפשר לקרוא להם בינה מלאכותית במובן הרחב של המילה, עם דגש מיוחד על מה שנקרא למידה חישובית, שזה באיזשהו מובן חלק של הבינה המלאכותית. אנחנו יודעים ומאמינים שהתחומים האלה היום יש להם השפעה גדולה לא רק באקדמיה, אלא על כל מה שקורה גם במדעי המחשב בכלל, וגם בהרבה מאוד יישומים תעשייתיים בתחומים שונים ושונים, כמו שנשמע עליהם קצת היום. המרכז בעיקרון נמצא בקשר עם שורה שלמה של מוסדות אחרים, דרך שיתופי פעולה בין החוקרים ושיתופי פעולה דרך, עם תעשיות שונות ומשונות, למשל מרכזים אחרים כמו המרכז לבינה חישובית, Computational Intelligence של אינטל, או דרך מרכז מאגרי קברניט כמו המאגר שיש לנו לצורך הגנת סייבר. ישנם מן הסתם דברים דומים אחרים שלא הזכרתי כאן. יש שורה שלמה של חברות, שמתי פה רק ככה קצת קשרים תעשייתיים ואחרים שיש לחברי המרכז, רק בשביל להדגיש את האימפקט התעשייתי שאני מקווה שבאמת יש לנו, שכמובן החל מחברות גדולות כמו מייקרוסופט וכלה בחברות שיהיו גדולות כמו מובילאי שיצאו מכאן, אנחנו בסך הכל עם המון קשרים, אני חושב שמאת התחומים הם משפיעים על הרבה מאוד נושאים. הנושאים שבחרנו היום, איזשהו מגוון של נושאי מחקר שאני מקווה שפרוסים ייתנו למי שבא יכולת להבין מה אנחנו עושים, ומה שהכי חשוב מבחינתי זה ייתן לכם קצוות של חוטים איך לקשור את זה לעבודה שלכם, לא חשוב מאיפה אתם באים כרגע. כלומר, אנחנו בעצם מזמינים פה את הציבור ואת התעשייה ליצור קשר עם חברי המרכז, בין אם זה עם חוקרים ישירות, בין אם זה עם סטודנטים שלנו, כדי שבאמת המנדט שלנו כמרכז ידע לאומי יבוא לידי ביטוי. אז זהו, אחרי שפתחתי, אני שמח להזמין את דוקטור ויקטור וייס ממשרד המדע לפתוח את היום עיון הזה. בוקר טוב לכולם. אני באמת מברך אתכם קודם כל על המרכז החדש היפה הזה שהקמתם, ואיך אומרים, זאת רק ההתחלה כעת בפריצה קדימה בנושא המרתק שנקרא בינה מלאכותית וכל מיני נושאים שהם קשורים לזה, כגון machine learning וכיוצא באלה. אני לא בא מהתחום הזה של מדעי המחשב ובינה מלאכותית, לכן אני מסתכל זה על כל הפעילות הזאת במעוף הציפור ומבין מתוך כמה שאני יכול להבין שהתחום הזה זוכה לעדנה בעיקר בגלל פריצת הדרך שהייתה אולי בעשר שנים האחרונות, שכמובן מתבסס על ממצאים מדעיים מלפני כן, של
גישה סטטיסטית לאנליזה של דברים, ואנחנו יודעים שהיום הנושאים החמים כמו זיהוי תכנים במדעי המחשב מהאינטרנט הם נושאים מאוד מאוד חמים. לחזור תחילה, כמו שנפתלי אמר, משרד המדע מנסה לקדם את הנושאים הללו דרך תוכנית התשתיות, ובתוכנית התשתיות יש לנו כמה כלים. יש לנו כלי המחקרים התשתיתיים, שזה מענקי מחקר, יש לנו מלגות לסטודנטים, ויש לנו גם את מרכזי הידע שאנחנו היום שומעים יום עיון בנושא בינה מלאכותית. המטרה של מרכזי הידע זה בעצם לבנות מרכזי מצוינות שיש בהם כמה אלמנטים. א', זה לקבץ את החוקרים הכי מצוינים בארץ, ב', זה לבנות ולאסוף ולהעמיד לרשות הציבור תשתיות, במקרה הזה תשתיות מחשוביות וידע בנושא הזה, וג', כמו שקצת הזכרתי, נושא של מתן שירותים. זאת אומרת שגם חוקרים שהם לא פעילים ישירים דרך התקצוב, שיוכלו ליהנות מפירות המרכז הזה ואף אולי לתרום למרכז הזה. למדנו לפני שנה שפתחנו את הפעילות הזאת, שבנושא של בינה מלאכותית המודל של שירות הוא קצת בעייתי, ולכן צריך אולי לחשוב מה יאפיין מרכז ידע מסוג הזה לעומת מרכזי ידע אחרים. אני מקווה, ואנחנו בטח נשמע את זה, שאחד הדברים שהם מאוד יועילו לקידום מרכזי ידע, והיום שכל העולם נהיה יותר ויותר אינטרדיסציפלינרי, של שיתופי פעולה שהם לאו דווקא מהקור במרכז של מדעי המחשב ובינה מלאכותית ומתמטיקה, אלא לפרוץ החוצה ולשלב גם תחומים אחרים. אני אישית בא מתחום האופטיקה, אלקטרואופטיקה, פיזיקה וכיוצא באלה, חומרים, אז אנחנו יודעים מהתחום הזה שנעשו בעבר הרבה עבודות גם בנושא של מה שנקרא learning דרך neural networks אופטיים. אנחנו יודעים שיש תחום שבא ממדעי המוח שאפשר יהיה ניתן ללמוד מהתחום הזה, ולהפך מדעי המוח יכול ללמוד מהתחום הזה. זאת אומרת, אני הייתי מאוד רוצה ונשמח מאוד אם בשנים הקרובות אנחנו נראה יותר ויותר שילוב של תחומים נוספים שיזרמו פנימה והתחום הזה יזרום החוצה. אז אני מאחל לכם יום עיון מוצלח ומענה, ואיך אומרים? העתיד לפנינו. תודה. טוב, קיוויתי שיגיע עוד קצת אנשים. אני קודם כל רוצה להודות לכמה אנשים שבלעדיהם לא יכולנו לעשות את היום עיון הזה. מעבר להזדמנות שלנו כאן לחשוף בפני הציבור קצת יותר רחב את הבניין היפה שלנו ואת האולם הזה, שמבחינתנו זה שדרוג מאוד גדול בבית הספר. הכוונה, ואנחנו כבר עשינו את זה כמה פעמים, ואני מקווה שנעשה את זה עוד הרבה פעמים, להשתמש באמת בפסיליטי הזה בשביל לארח אנשים, לארח כנסים, ועשינו פה הרצאה של כל המערכת, כולל הרשמה דרך האינטרנט, פרסום בעיתונות, כיבודים, ארוחות, כל מה שאתם רוצים, ומי שניצח על כל העניין הזה, זאת רגינה קריזונובסקי, שאני יושבת שם למעלה בצניעות, אז מגיע לה הרבה מאוד תודה על זה. וכמובן, יחד עם כל הסגל של בית הספר בראשות זוהר ודקלה ועוד אנשים שמשתתפים לזה, אז אני חייב לומר שאני לא עשיתי פה כמעט שום דבר חוץ מאשר להגיד להם מה כדאי שיהיה.
כמו שאמרנו, הנושאים שנדבר עליהם פה הם לא במיוחד קוהרנטיים, אבל יש כאן בפירוש רצון לפרוס תחומים שונים שאנחנו עוסקים בהם. ואני אתחיל ב... קודם כל, יש כאן אנשים שרוצים שנדבר אנגלית? לא. ולכל זאת שחלק מהרצאות תהיינה באנגלית, אני מקווה שזה לא יפריע לאף אחד. כן. אני עד עכשיו לא שמעתי תלונות, אז אני מניח שזה בסדר. יש אנשים שלא רוצים שנדבר אנגלית? אז השקפים לפחות שלי הם באנגלית או מעורבים, ואני מניח של כולם זה כך, אז יכול להיות שיהיו גם חלק מהרצאות באנגלית, אני מקווה שזה לא יפריע לאף אחד. הנושא שאני רוצה לדבר עליו הוא הסתכלות, איזה סנפשוט של העבודה האישית שלי בשנים האחרונות, שאני חושב שהולכת ונעשית יותר ויותר חשובה ב... תחום שנקרא למידה חישובית וביישומים התעשייתיים שלו, כן, דרך ההתעוררות המאוד דרמטית שקורית היום במה שנקרא מערכות אוטונומיות או מערכות שהן חשות ומתנהגות ולומדות. כלומר, הלמידה הופכת להיות משהו שהוא לא רק לקבל דאטה ולהסיק ממנו מסקנות על מבנה של חוקים או נתונים, כלומר, למידה אפשר לקרוא לה פסיבית באיזשהו מובן, אנחנו נכנסים לעידן של מערכות שלומדות תוך כדי התנהגות, והסיפור של מערכות האוטונומיות לפי דעתי הולך להיות נושא מאוד מאוד חשוב בעתיד הקרוב והרחוק של האינטליגנציה המלאכותית. כן, כולם מדברים כבר הרבה שנים על רובוטיקה, אבל הדבר הזה באמת קורה. עכשיו, מעבר לזה, התחום הזה של מערכות חשות לומדות ומתנהגות הוא תחום שקרוב כמובן, כמו שזה נשמע, לביולוגיה, כן? לתחומים של חקר המוח, להתנהגות של תאים חיים, למערכות טבעיות במרכאות שעושות את זה כבר אי אלו שנים, חשות לומדות ומתנהגות. וכמובן שההבנה שלנו, לפחות זאת נקודת המוצא שלי, ההבנה שלנו של מערכות כאלה היא חיונית, היא שלובה ביכולת שלנו להבין את המערכות הביולוגיות, ו... לפחות המחקר שלי נמצא בטנדם, בצימוד מאוד חזק עם חקר המוח. ואני אדבר על זה טיפה. אז כשאנחנו מדברים על מערכות לומדות, אז אנחנו בעיקרון, אני אולי אדלג על האוטליין, זה פשוט יש לי מעט מדי זמן, אני אתחיל עם דוגמה מאוד פשוטה שכולם בסופו של דבר מכירים. כן? אז בואו נחשוב לרגע מהו הרובוט הפשוט ביותר שאפשר לחשוב עליו. שאתם כולכם כבר מכירים, כן, אז המערכת מהסוג הזה, כן, שאני חושב על מערכת חשה ומתנהגת, אז מה שעולה לי לפחות בראש בתור אחד שיש לו כזה רובוט בבית, זה דבר כמו הרובוט המנקה הזה, שאם אתם חושבים עליו מה שיש בפנים, זה מערכת לא כך טריוויאלית, כן, זה אוטומט סופי, עם מספר סופי של מצבים, שלכל אחד מהמצבים האלה יש לו איזושהי חישה, במקרה זה דרך הבמפרים שלו למשל, או דרך, יש לו איזו חישה אופטית או דברים מהסוג הזה, ויש לו, זאת אומרת, יש לו סנסורים שחשים את העולם, ויש לו מערכת מתנהגת, כלומר, יש לו מנועים שמסוגלים להזיז אותו בחדר ולגרום לנו לחשוב שהוא מנקה אותו. כן. עכשיו, המערכת הזאת, כמה שהיא נראית טיפשית, מעלה כמה אתגרים מאוד מעניינים בפני, אתגרים טכנולוגיים מעניינים. קודם כל, זאת מערכת שאפשר לחשוב עליה כמאבדת מידע באופן שאני קורא לו מטאבולי, כלומר היא חשה ומתנהגת, חשה ומתנהגת כמעט בלי תכנון. כלומר יש לה איזשהו זיכרון קטן מאוד אולי של מה קרה לה, והמערכת מגיבה כמעט באופן ישיר לתחושה האחרונה שהייתה לה. לסוג כזה של עיבוד מידע, אני רוצה לקרוא עיבוד מידע מטאבולי, וזה יהיה הנושא הראשון והקצר שאני הולך לדבר עליו. כלומר, איך מערכת כזאת מחליפה מידע עם העולם? אבל אני חושב שיש פה הרבה אנשים שיודעים משהו על מדעי המחשב, כך אני מניח לפחות, הפשטות של המערכת הזאת היא קצת מטעה. משום שמתחשבו על זה, זאת מערכת ש... כן, תחשבו על האבק בחדר שלי, שהמערכת הזאת נמצאת איתו באינטראקציה, למעשה מערכת פתוחה, כן, זאת מערכת שנמצאת בקשר עם העולם, אבל למרות שהאוטומט הפנימי שלה לא לומד שום דבר ולא משתנה, כי הוא נבנה בבית החרושת ושום דבר שאני לא לומד באמת, לפחות כמה שאני יודע, בעזרת
האינטראקציה עם החדר, עם הסביבה, למעשה המכונה הזאת יכולה ללמוד כל דבר. אם תחשבו על זה לרגע, אם האוטומט הזה מספיק גדול, יש לו את המורכבות של מכונת טיורינג. הוא יכול למעשה להשתמש באבק בחדר או בלכלוך בחדר בתור סרט שהוא כותב וקורא ממנו. כלומר, יש כבר במכונה פשוטה כזאת את כל המורכבות שאני יכול לחשוב על מערכת חישוב מאוד מאוד מסובכת. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול זה באיזה מובן אנחנו יכולים, איך אנחנו צריכים להנדס מערכת כזאת? כלומר, כמה קשר בין הרובוט והסביבה חייב להיווצר כדי שהמערכת תוכל לפעול בצורה יעילה, וזה מה שאני קורא חילוף מידע מטאבולי, כלומר, כמה צריך לזרום מהסביבה אל הרובוט דרך החישה שלו, בשביל שהוא יוכל לבצע את הפעולות שלו בצורה מועילה, ואנחנו נראה שכבר השאלה הזאת מעלה כמה אתגרים מאוד מעניינים, מבחינה הנדסית ומבחינה חישובית. אבל כמו שאתם מבינים, הבעיות המעניינות באמת הן בעיות שאנחנו קוראים להן בעיות תכנון. אם תחשבו למשל על משחק שח, אז במשחק שח פעילות מטאבולית כזאת, כלומר החלפת פעולה ותגובה, חישה ותגובה מיידית, לא תספיק. אם אני אגיב רק למהלך האחרון, הסיכוי שלי לנצח במשחק קטן מאוד. כלומר, אני צריך לתכנן קדימה. עכשיו, בשביל לתכנן קדימה, אני חייב שיהיה לי איזושהי יכולת לבנות את המהלכים, לחשוב על המהלכים של היריב ולראות את מצב הלוח או לתכנן, לתכונן למצבי לוח אפשריים של, של, של העתיד. וכמו שחלק מכם בוודאי יודע, הבעיה הזאת לכאורה פתורה באופן תיאורטי. כלומר, יש איזושהי מסגרת שנקראת הבקרה האופטימלית, שאני אדבר עליה קצת, שאומרת שאם אני יודע לאן אני רוצה להגיע ואני יודע איפה אני נמצא עכשיו, אז אני יכול לחזור כמו שעושה נווט ה-GPS שלכם, למשל באוטו, כן, אני יודע מה היעד, אני יודע איפה אני נמצא, אני יכול לחזור בעזרת backtracking כזה שאני עושה בדרך כלל בעזרת תכנון דינמי או משהו דומה לזה, ולהגיד לכם מה אני צריך לעשות עכשיו. הבעיה הזאת פתורה. למה זה לא כל כך עובד בשח? כלומר, אני לא יכול לנצח שח בעזרת תכנון דינמי, בעזרת אופטימל קונטרול, ויש איזה שתי סיבות עמוקות יחסית. סיבה אחת זה שמרחב המצבים שלי הוא מאוד מאוד גדול, ולמרות שאני באופן עקרוני יכול לחזור אחורנית מצב אחרי מצב, אני מתפוצץ, פשוט מכיוון שמספר המצבים בריבוע או משהו מהסוג הזה שהייתי צריך לעבור עליו בתכנון דינמי, זה כבר מספר שאני לא יכול לסבול אותו. ויש אפילו סיבה אחת יותר מטרידה בשח, זה שבעצם אני לא יודע באיזה מצב אני אסיים. יש הרבה מאוד מצבים מסיימים טובים מבחינתי, לכן אני לא יכול להגיד, אני רוצה להניח שאני נותן מט ליריב בקצה הימני של הלוח ולכוון לשם. כלומר, אני לא יכול לפתור בעיה כמו משחק שח בעזרת אותה תוכנה או אותו תכנון דינמי שבו אני משתמש כדי להניח לנווט הביתה בעזרת ה-GPS שלי שהיעד ברור ומוגדר יותר. בכל מקרה, גם בשח וכמובן בכל הדברים האחרים שהזכרתי, יש בעיה גדולה מאוד של אי-ודאות. כלומר, אני לא יודע מה באמת יקרה בדרך, אני לא יודע את זה כבר ברמה של תכנון ב-GPS, כן, יש לי פקקים, יש לי תנועה משתנה, יש לי כל מיני דברים כאלה, ולכן אני באמת הייתי רוצה לקחת בחשבון חוסר ידע על העתיד. והמושג הזה של ידע על העתיד ישמש שנעשה איתו כמה דברים מעניינים מאוד בהמשך. אז ברור שכדי להבין איך מערכת, איך אני מתכנן קדימה במשחק כמו שח או בעולם שיש בו אי-ודאויות, אני צריך משהו אחר שהוא הרבה מעבר לזרימה המטבולית הזאת של חישה תגובה שדיברתי עליה קודם. יש כמובן בעיה עוד יותר קשה, מה קורה אם אני לא יודע שום דבר גם על המגרש שבו אני משחק. כלומר, כללי המשחק לא ידועים לי מראש, בניגוד לשח נגיד, שאני איך יודע מה מותר לי לעשות לפני שהתחלתי לשחק. תראו לכם מצב שבו אני לומד את הכללים תוך כדי משחק. כלומר, שכלים מופיעים, המגרש משתנה, כל מיני דברים מהסוג הזה יכולים לקרות. במצב כזה אני חייב לבנות את העולם שלי וללמוד אותו תוך כדי אינטראקציה עם העולם. זה מצב שאנחנו קוראים לו exploration ו-exploitation, וזה מצב הרבה יותר מורכב שאני כמעט לא אכנס אליו כאן בחוסר זמן, אבל הוא הדבר שמעניין אותנו באמת, בסופו של דבר שאנחנו מדברים על למידה ומערכות מהסוג הזה, מערכות שהן אינטראקטיביות, חשות, לומדות ומתנהגות. עכשיו, אני לא חושב שאני צריך למכור יותר מדי את הרעיון, שאם אני חושב על הביולוגיה לפחות, כן, על מערכות חיות, די ברור ש,
שום מערכת חיה, ואני טוען ששום מערכת חיה, אפילו הפשוטה ביותר שיכולים לחשוב עליה ברמה של אמבה, או ברמה של וירוס אולי, לא יכולה להתקיים בלי איזשהו אלמנט של חיזוי. כלומר, בעצם מה שמניע את החיים, ואני אומר את זה בכל העומק הפילוסופי שאפשר להגיד את זה, מה שמניע את החיים זה הרגולריות של העולם, היכולת שלנו באיזשהו מובן לדעת מתוך איזשהו עבר מה הולך לקרות בעתיד הקרוב. למעשה, בלי היכולת הזאת, כלומר, העולם היה באמת לגמרי אקראי, ולא היה לנו שום יכולת לחזות את העתיד, אני טוען שלא היו חיים. כלומר, החיים בעצם הן מערכות שמנצלות את הפרדיקטביליות, כן, את העובדה שלעולם יש מבנה שמאפשר לחזות אותו, שנטוע כבר בחוקי הפיזיקה או בחוקים של הטבע, אבל בסופו של דבר החיים מנצלים את העובדה הזאת כדי לקבל איזשהו יתרון אבולוציוני. אנחנו חושבים על המרוץ הזה בין שתי החיות, שתיהן חייבות לעשות איזשהו חיזוי, ומי שיחזה טוב יותר ינצח זו של דבר, וזה המנוע שמניע את כל האבולוציה ומניע את כל החיים, והוא מבחינתי מנוע מאוד מאוד מרכזי בהתפתחות שלנו. ואנחנו יודעים שגם המוח שלנו, יש לי פה איזה טעות, עושה לי פה שקט, לא חשוב כרגע. נעלם לי שקט, לא חשוב. המוח שלנו במידה רבה מאוד זה מה שהוא עושה, כלומר הוא, אני נותן לכם שיעור כן, על רגל אחת לאיך המוח שלנו בנוי, אז אנחנו יודעים שבמידה רבה מאוד החלק האחורי של המוח שלנו עוסק בעיקר באיסוף מידע מן הסביבה, דרך החושים שלנו ובעיבוד ומיצוי שלו באיזושהי צורה חכמה, והחלק הקדמי של המוח שלנו בשתי המספרות, בשני החצאים שלו, עוסק במידה רבה מאוד מה שאנחנו קוראים תכנון. כלומר, קבלת החלטות, הסתכלות קדימה. יש כאן במידה מאוד מאוד יפה במוח, חלוקה חדה לשני, שתי קטגוריות שקשורות לעניין הזה של שאיבת מידע מן העבר באופן מועיל, לצורך שימוש מושכל, זאת אומרת, המטרה העיקרית של כל המשחק הזה, זה באמת למצות את המידע מהעבר באופן שיועיל לנו בעתיד. אז השאלה ששאלתי על איך אנחנו בונים מכונות שלומדות מהעבר ומתכננות, קשורה קשר הדוק לשאלה איך המוח או איך כל מערכת ביולוגית עושה, מתמודדת עם השאלה הזאת, כן, ממצה את המידע מהעבר באופן שיהיה מועיל בעתיד. אז בעצם, באיזושהי צורה קצת פשטנית, מה שאורגניזם צריך לעשות, וגם רובוט שאמור ללמוד לעשות את זה, זה באיזשהו מובן למצות מאיזשהו חלום בעבר את המידע הרלוונטי, לייצג אותו נכון באיזשהו מוח, באיזשהו אוטומט, באיזשהו מבנה פנימי של זיכרון, ובאופן שיהיה מועיל באיזשהו עתיד מיידי, והוא צריך לעשות את זה כל הזמן. כלומר, כאן צריכה להיות זרימת מידע מתמדת מהסביבה דרך החושים, באופן שיביא תועלת בעתיד המיידי. עכשיו, אחד הדברים שעולים מתוך תפיסה כזאת, זה שבאמת מה שהמוח עושה, ואני אומר את זה שוב נורא מהר, אפשר להרחיב על זה את הדיבור, באופן מאוד מאוד ישיר, זה כל הזמן מנחש או מייצר השערות על מה שהולך לקרות בעתיד. ולמעשה אפשר להראות, ככה אנחנו מבינים היום את התפיסה שלנו, שלמעשה המוח עוסק בעיקר ביצירת השערות על העולם ובדיקה שלהם. שוב, אני מניח שיש פה מספיק אנשים שיודעים שהרבה יותר קל לבדוק השערות מבחינה חישובית, מבחינה סטטיסטית, כלומר להגיד האם יש לי כלב בשדה הראייה שלי או אין לי כלב בשדה הראייה שלי, זה דבר שקל יותר לענות עליו מאשר לבנות את המודל של הכלב מהפיקסלים של התמונה. כלומר, להתחיל מהפרטים ולנסות באיזשהו מובן ג'נרטיבי להחליט שיש שם כלב, זאת משימה חישובית קשה מאוד, למעשה לא טרקטבל, אבל לשאול האם יש כלב, תגיד לי כן או לא, זאת שאלה יחסית פשוטה, אני צריך, ולכן באמת המוח עובד באיזשהו מובן כמו מדען, הוא כל הזמן מייצר השערות ובודק אותן. וזאת עוד תפיסה שבעיניי היא מאוד, מאוד נחמדה ומאוד מועילה מבחינה חישובית, כי היא מובילה אותנו מיד לשורה שלמה של אלגוריתמים שאותם אנחנו יכולים לממש גם במכונות. כלומר, אני צריך מכונה שבמקום לנסות לבנות את העולם באופן גנרטיבי מתוך פרטים, אנחנו בעצם קודם מנחשים ואז בודקים כל הזמן. ומה שאנחנו בעצם צריכים זה לייצר מנגנון ניחוש חכם כזה. כי אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת, כן? אלה למשל שתי תמונות,
מאוד מפורסמות לאנשים שעסקו בקומפיוטר ויז'ן וראייה מוחשבת, או לפחות אחת מהן מאוד מפורסמת, שבה ההיררכיה של יכולת לבנות את התמונה מהפרטים נשברת בגלל איזשהו קושי שיש במידה של התמונה הזאת. עכשיו תסתכלו על התמונה השמאלית, אתם רואים שם כתמים כהים, שאם לא הייתי נותן לכם רמז מה יש בה, יהיה קשה מאוד לנחש. למה קשה לנחש? משום שאין בתמונה הזאת רצף של היררכיה של מבנים שבאמת מאפשרת לי לעבור מהכתמים הכהים לאיזושהי תמונת גשטלט. אבל אם אני אתן לכם רמז, יש פה כלב דלמטי או משהו מהסוג הזה, אז סביר מאוד, עם קצת מאמץ, אם אני קצת אצייר לכם אותו, אז תוכלו לראות בסופו של דבר את הכלב, ואחרי שתראו את הכלב, לא תוכלו להשתחרר ממנו. מה בעצם קרה כאן? אני מייצר, אתם מייצרים השערה מתוך איזושהי היפותזה, מתוך איזושהי מחלקה שלמה של השערות אפשריות, ואז בודקים. והבדיקה היא מאוד פשוטה. היא הרבה יותר פשוטה מאשר להסתכל ולבנות מהכתמים את הכלב, זה כמעט בלתי אפשרי במקרה הזה, אבל אני אומר לכם, יש פה כלב, אתם עושים תהליך חישובי אחר לגמרי, וזה התהליך שאני טוען שמתרחש בתפיסה שלנו כל הזמן, שמתרחש בוודאי למשל בשפה, כן, שאנחנו מדברים, אתם כל הזמן מנחשים בעצם מה שאני הולך להגיד, ובודקים, שזה באמת מה שאמרתי, כן, אתם אף פעם, למעשה אתם יש לכם ניחוש די טוב, מה הולכת להיות המילה הבאה שלי, מה הולך להיות המשפט הבא שלי, ואתם בעצם שומעים, רק בודקים שבאמת אמרתי את מה שחשבתם שאני הולך להגיד, וזה חוסך כמובן הרבה זמן. אני דרך אגב מאוד ממליץ על זה גם בקריאת מאמרים, קודם לנחש מה כתוב שם ואז לבדוק שזה באמת שם, זה חוסך הרבה זמן. אז אנחנו יודעים גם שיש מערכת כזאת, ויש לנו מערכת ביולוגית שבאמת מייצרת, מתגמלת אותנו על חיזוי שמתגשם. לא חשוב כרגע, שוב, אני לא נכנס כאן לפרטים, ויש מערכת מאוד מפורסמת שנקראת מערכת הדופמין, שבעצם אומרת לנו, בתוך מוחנו יש, אנחנו מקבלים תגמול כל פעם שניחשנו משהו והוא אכן קרה. והדופמין הזה נותן לנו סיפוק מיידי, שאומר, כן, ברגע שקיבלתי את הדוז הקטן הזה של הננוגרמים של דופמין, אני מרגיש טוב משום שמשהו שציפיתי אכן קרה, ואנחנו לוקחים את הסיפור הזה מאוד רחוק, למשל כדי להבין איך אנחנו נהנים ממוזיקה, או למה אנחנו נהנים מאומנות בכלל ודברים מהסוג הזה. טוב, אני רוצה להתקרב קצת יותר לצד החישובי, והשאלה המעניינת מבחינתנו כרגע זה איך אנחנו לוקחים את העקרונות האלה והופכים אותם לתוכנת מחשב, כן, לאלגוריתם שאיתו נוכל בסופו של דבר לבנות מכונות, כן, זה מה שאנחנו רוצים לעשות כאן. אז אחד הדברים שמנחים אותנו ואני תמיד אוהב להדגיש אותם, זה שהנחת היסוד שלנו זה שהמוח לא פותר בעיות קשות באמת. כלומר, אם אנחנו יודעים להוכיח שיש בעיה שמבחינה חישובית אנחנו מאמינים שהיא לא פתירה, אז סביר להניח שגם המוח שלנו לא פותר אותו. כלומר, אם אנחנו מתקלים בבעיה, למשל בראייה, או בזיהוי שפה, או בתכנון תנועה, שאני יודע להוכיח, כן, בעזרת כל חכמי התיאוריה שיש לנו כאן, שזאת בעיה קשה, או לפחות אנחנו חושבים שהיא קשה, לפי מה שאנחנו יודעים היום, אז סביר מאוד להניח שאין למוח איזשהו פתרון פלאי, אלא הוא עושה משהו אחר, הוא כנראה לא פותר את הבעיה באופן ישיר. והעיקרון הזה, אני מוצא אותו כעיקרון מאוד מועיל כדי לחשוב גם על המוח וגם על איך לבנות מערכות. כלומר, שנרצה לייצר איזשהו כלל או איזשהו אלגוריתם שבאמת יפתור בעיות כאלה, הטרקטביליות, כן, העובדה שהוא ניתן לחישוב באופן יעיל, זה דבר דרך אגב שתרומה מאוד משמעותית של מדעי המחשב למדע, כן, לא מספיק שאני יודע לכתוב את המשוואות, אלא צריך שאני גם אוכל לפתור אותם, או לעשות איתם משהו מועיל, זה דבר חיוני, ולכן זה קו מנחה מאוד במחשבה על אינטליגנציה טבעית. ולכן אנחנו אוהבים לחפש מודלים שאנחנו לא רק יודעים לתאר אותם, אלא גם לפתור אותם באופן יעיל, ואתם תשמעו על הדבר הזה של יעילות של בעיות, לפתור אותם באופן מועיל, כמה וכמה פעמים בהמשך היום הזה, אני בטוח. אז אם אני רוצה לחשוב שוב על הרובוט המנקה שראינו קודם, והייתי רוצה לתאר אותו בעזרת מכונה פשוטה, אז המודל שנמצא לנו בדרך כלל בראש זה מכונת מצבים כזאת. עדיין לא תחשבו על העיגולים הירוקים האלה בתור המצבים הפנימיים של המוח, של הרובוט, ופעולות שיכולות להעביר אותי ממצב למצב, או על ידי פעולה שאני עושה את אחד העיגולים העגולים האלה, האדומים האלה, למשל אני נמצא במצב S1, ועושה את הפעולה A1, אז בהסתברות מסוימת אני עובר למצב S2, בהסתברות אחרת אני נשאר במצב S1 וכן הלאה.
מודל כזה הוא מודל מאוד פשוט, שאני בטוח שרבים מכם ראו כמוהו. זה נראה כמו תהליך מרקובי של מצבים, אבל שמה שמניע את המעברים בין המצבים זה פעולות, ובהמשך אני גם אומר שמה שיכול להניע את המצבים, את המעברים בין המצבים, זה תצפיות. כן? שני הדברים האלה נותנים לי מסגרת מתמטית מאוד נוחה כדי לתאר אוטומטים כאלה. ואנחנו קוראים למודל הספציפי הזה, Markov Decision Process או MDP, אבל השם הזה לא נורא קריטי כרגע. באופן כללי, תחשבו שוב על הרובוט המנקד, תור דוגמה, כן, יש לו אמנם מצב פנימי, אבל שימו לב שאין לו בדרך כלל מודל של העולם, כלומר המצב הפנימי שלו לא בהכרח קשור למצב בחדר או איפה הוא נמצא, הוא לא יודע איפה הוא בחדר, אבל הוא יודע במצב מסוים, אם עשיתי פעולה מסוימת והרגשתי קיר מימין, אז אני צריך לחזור או אני צריך להסתובב, כן, הפעולות שלו הן פעולות ביחס למצב הפנימי שלו. למעשה זה כבר מצב, זה כבר אוטומט מסוג קצת אחר שאנחנו קוראים לו partially observed Markov decision process או POMDP, שזה אומר, אני לא באמת רואה את מצב העולם, אני רואה רק איזשהן תצפיות רועשות מהעולם, ואני צריך לנחש או לייצר איזשהו מצב שבו אני מאמין שהעולם נמצא ובעזרתו לפעול. מה שיפה במודל הזה זה שהוא מאפשר לנו, ושוב העיקרון הזה של טרקטביליות חישובית, אני יכול עכשיו לנסח בעזרתו את בעיית התכנון בצורה מאוד פשוטה, ואני אעשה את זה יחסית מהר. אני אומר, בכל צעד שאני עושה, יש לי איזשהו ריוורד שאני מקבל, איזשהו תגמול שאני מקבל, שיכול להיות, יכול להיות קשור לריוורד חיצוני שאני מקבל, למשל איזשהו לחנוך שהרובוט מצליח לאסוף, או משהו מהסוג הזה, אבל יכול להיות גם קשור לריוורד פנימי שאני מקבל, כן? למשל הדופמין הזה, או דברים מהסוג הזה, משהו שקורה בתוך המערכת. אני רוצה רגע לעשות הפרדה בין שני הדברים האלה, אבל בעיקרון, אני אוסף ריוורד תוך כדי תנועה, ואני הופך את הבעיה לבעיית אופטימיזציה, אני מנסה למצוא את כלל התכנון שיביא אותי לתוחלת המקסימלית של הריוורד. כן, זה תכנון מאוד שאפתני, כי אני רוצה להגיע לאופטימום, לדבר הטוב ביותר שאני יכול לקבל מבחינת תוחלת של ריוורד עתידי. ואת ה... אני מצטער אם זה לא לגמרי ברור לכולם, אבל אנחנו עושים את זה מתמטית ככה, ויש לנו סכום על כל הריוורד ומכאן ועד אינסוף, ואני חושב שאני לא יודע בדיוק מה יקרה, כי באוטומט כזה יכולים להיות הרבה מאוד מעברים אחרים, אז אני צריך לעשות איזשהו ביצוע על פני הריוורד העתידי. ופלא פלא, את הבעיה הזאת אני יכול לנסח בעזרת מנגנון מאוד פשוט של פידבק, של מערכת דינמית כזאת. יש לי את אותו מוח שנמצא בקשר עם הסביבה, הוא מבצע איזושהי פעולה, הפעולה מזיזה אותי למצב חדש, המצב החדש הזה מתגמל אותי בריוורד, ואני נע על פני התהליך הזה וצריך לחשב רק את מהי תוחלת הריוורד המקסימלית. אבל מכיוון שהריוורד הזה, התגמול המצטבר הוא סכום על פני כל העתיד, אני יכול לעשות את הטריק הפשוט הבא, אני כותב את הריוורד הזה בתור הריוורד מכאן ועד סוף העתיד, אבל אני מפרק אותו לצעד הראשון ועוד מה שיבוא בצעד הבא. הטריק הנחמד הזה מאפשר לי לכתוב משוואה רקורסיבית למשהו שאני קורא לו value, כן, נזכור רגע את העניין הזה בהמשך, לכל מצב שבו אני נמצא, במדיניות מסוימת של התנהגות, יש לי את התוחלת, אם אני אפעל כך, כלומר בכל מצב יש לי איזושהי פעולה, אז בהינתן הפוליסי הזה, בהינתן אותה מדיניות, יש לי ערך שאומר במצב הזה כמה הריוורד העתידי שלך. אני תחשבו על זה שוב, אני אלך בהקשר של שחמט, במצב לוח נתון, יש לו איזשהו ערך מבחינתי. כלומר, כל מה שיש על, כל העתיד של המשחק נמצא למעשה בלוח, זה לא לגמרי מדויק, כי יש גם מה שנמצא בראשו של היריב, ועוד כמה דברים שאני לא רואה, אבל בעיקרון הלוח פתוח, אני יודע את מצב הלוח, אני יודע את מצב המשחק, ואני יכול לתת לו ערך שאומר כמה, מה הסיכוי שלי במצב לוח כזה לנצח, וזה אומר שאם אני אסכם את כל מה שאני ארוויח עד המת, בסופו של דבר, אני אדע לנצח, כן? מה שאני צריך לעשות עכשיו זה למצוא את הצעד הראשון בסדרה הזאת, ולהפריד אותו משאר הצעדים, והטריק הזה של להפריד את הצעד הראשון משאר הצעדים, נותן לי מין משוואה, שאנחנו בדרך כלל קוראים למשוואת בלמן, שנראית בערך ככה, שאומרת, ה-value של המצב עכשיו, הוא הממוצע של ה-value של המצב בצעד הבא, ועוד ה-reward המיידי. עכשיו שימו לב שהטריק החישובי הפשוט הזה, נותן לי כלי, שמאפשר לפתור את הבעיה באופן יעיל, וזה דרך כלל בדיוק מה שקורה בכל מתכנני הניווטים שלכם, ב-GPS. כלומר, אנחנו בעצם
בכל שלב, במקום מה הבעיה כאן, כן, הבעיה שאם הייתי צריך לעבור על כל המסלולים האפשריים, למשל להגיע הביתה, זה מספר גדול מדי, כאן מאוד לראות שהוא באופן עקרוני אקספוננציאלי במספר הצעדים שאני עושה. כי בכל צעד יש לי הרבה מאוד אפשרויות ואני צריך לפחות לכפול אותם. אבל אם אני יכול לפרק את הבעיה לצעד הראשון, ומשם נניח שכבר פתרתי את הבעיה, אז אני יכול באופן עקרוני לפרק את זה בעזרת הטריק שנקרא תכנון דינמי. דיינו, בואו נפתור את זה אחורנית, כן? נלך מהסוף, וכל פעם נגיע למצב שבצעד הבא אני כבר טוב, ונפתור, נשפר רק את הצעד הנוסף שעכשיו אני עושה. הטריק הזה בעצם מאפשר לי, במקום לפתור משוואה שהולכת על כל האורך המסלול, שיכול להיות מאוד גדול, אני הולך בעצם רק על מספר המצבים בריבוע, כן? המצב שבו אני נמצא עכשיו, והמצב שבו אני אהיה אחר כך, וזה מספיק לי, סליחה, המצב שבו אני נמצא עכשיו, המצב שאני אהיה אחר כך, אני אחור נית בזמן, וזה נותן לי מיד אלגוריתם שהוא מעשי, במובן הזה, שהוא לינארי בזמן, באורך המסלול, וריבועי פחות או יותר במספר המצבים. אם מספר המצבים לא גדול מדי, זה דבר שאני יכול לפתור. עכשיו, הטריק הפשוט הזה עומד מאחורי, כמו שאמרתי, המון המון בעיות תכנון. ויש להניח שאנחנו פותרים גם אותו, ומה שיפה שאני יכול עכשיו בעזרת אלגוריתם יחסית מאוד פשוט, לעשות אופטימיזציה, גם לחשב את הvalue של כל מצב, וגם לעשות אופטימיזציה על פני הפוליסי. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים כשאנחנו פותרים בעיות כאלה, יש לזה רק מגרעת אחת שאני רוצה לעמוד עליה כרגע. אני פה מחפש ואני יכול להוכיח שאני גם מוצא את הפתרון הטוב ביותר, דהיינו פתרון דטרמיניסטי שאומר לי בכל מצב מה לעשות, בהנחה שאין לי שום בעיה של אי ודאות, בהנחה שכל, או אם יש לי אי ודאות היא כולה ידועה לי, כלומר כולה נמצאת בהתפלגויות האלה שהנחתי שאני יודע על הדינמיקה של העולם, ואני באמת מוצא את אותו פתרון דטרמיניסטי בהנחה שהחוק ידוע מראש, ההתנהגות ידועה מראש, ושאני באמת רוצה להיות הכי טוב שאפשר. אלא מה? כמו שאתם מבינים, אני מניח ששוב המוטיב הזה יחזור הרבה פעמים פה, הפתרון הזה, הפתרון הטוב ביותר, יכול להיות גם מסובך מדי וגם רגיש מדי. כלומר, הוא מסובך מדי במובן הזה שיכול להיות שהוא דורש ממני להניח מספר גדול מאוד של החלטות משונות, כן? הפתרון הקצר ביותר הביתה יכול להביא אותי באיזושהי דרך מפותלת שאני לא בהכרח רוצה לעבור בה, וזה יכול גם להיות רגיש מאוד לרעש, כן? לאיזשהם אי ודאויות בדרך. אתם תחשבו שה-GPS שלכם מוצא לכם מסלול שלא לוקח בחשבון פקקי תנועה, ומכניס אתכם בכוח לתוך הפקק, למרות כי הפקק הזה היה באיזושהי אי ודאות, היה הרבה יותר טוב אם היה לי משהו שהוא יותר רובסטי, כן? שהוא יותר עמיד בפני אי ידע. ושביל לפתור בעיות מהסוג הזה, כן? לעשות רובסטיפיקציה, כן? לעשות פתרונות שיהיו פחות רגישים לאי ודאות, אנחנו משמשים בתורת הלמידה בטריק מאוד מאוד שחוזר על עצמו שוב ושוב, שאנחנו קוראים לו רגולריזציה. כי אנחנו בעצם מכריחים את הפתרון להיות פשוט יחסית. אם הוא יהיה פשוט יחסית, יש כל מיני משפטים מתמטיים שמבטיחים לנו שפתרון פשוט הוא גם פתרון רובסטי. כלומר, כמה שהוא יותר פשוט, בסופו של דבר יותר יעיל מבחינת האמינות שלו לרעש. כן, זה כלל שתשמעו אותו עוד הרבה פעמים בצורה זו או אחרת היום. זה אולי אחת המסקנות הכי יפות והכי כלליות שאנחנו קוראים מתורת הלמידה, תפשט את הפתרון, תכליל יותר טוב, תהיה פחות רגיש לדברים לא צפויים. במקרה הזה אני רוצה לפשט את הפתרון במובן הכי פשוט של פישוט של פתרון, אני רוצה למצוא מסלול שהוא פשוט מבחינת מספר ההחלטות שאני צריך לקבל, שהוא פשוט מבחינת הידע שאני מניח על הבעיה. וכאן אני עושה משהו שהוא קצת יותר חדש, אני בעצם משדך בין שני קווים של מחקר שהם מבחינתי מקבילים ומאוד מרתקים כל אחד בנפרד. האחד זה הבעיה של התכנון האופטימלי שדיברתי עליו עכשיו, התכנון הדינמי שמשייכים אותו לריצ'רד בלמן, שלמעשה זה חזרה על מוטיבים שכבר הופיעו במאה ה-19 בכל מיני הקשרים אחרים. מה שאמרתי לכם קודם, כן, איך לעשות את הטרק בק הזה בלי להיות רגיש למספר האקספוננציאלי של פתרונות של מסלולים אפשריים. והגישה השנייה היא גישה שקשורה למושג של מידע, שאני לפחות משייך אותה לקלוד שנון, אבל זה לא רק קלוד שנון, שכמו שאתם רואים בתמונה היפה הזאת, הוא גם התעניין בדיוק בבעיות כאלה של איך פותרים, איך בונים מכונות שפותרות מבוכים ודברים מהסוג הזה, והיה אני חושב שלשנון היה עדיין ברור שיש קשר בין השאלות של מידע והשאלות של תכנון ובקרה של תנועה. ומה שאנחנו בעצם עושים בעבודה שלי כבר כמה וכמה שנים, זה מנסים לחבר
בין השיקולים של פשטות שנובעים ממידע חלקי או מינימום של מספר החלטות בתהליך התכנון ובין תכנון יעיל. כלומר, אני אומר, אני לא רוצה להיות הכי טוב, אני רוצה להיות מספיק טוב, אני רוצה להיות הכי פשוט שאני יכול באופן שמשיג את היעד שלי. ויש סיבות טובות ועמוקות שאני רק אסליר אותן פה בריפוף, למה לעשות את זה ואיך לעשות את זה. אבל בעצם מה שאני אומר עכשיו, אנחנו נכנסים לעידן, שאני אומר, במקום לתכנן באופן אופטימלי, למצוא את הפתרון הטוב ביותר, אני רוצה למצוא פתרון שהוא לא הטוב ביותר בכלל, אבל הוא מספיק טוב כדי לשרוד. תחשבו על זה, זה גם האתגר הגדול של הביולוגיה. אין כמעט ייצור ביולוגי אופטימלי. כן, שומרים את זה לביולוג, בדרך כלל מאוד מתרגז. אבל יש ודאי יצורים ביולוגיים שהם מספיק טובים כדי לשרוד, כן? על זה אין שום ויכוח. כלומר, מה שבעצם אנחנו דורשים מייצור ביולוגי, זה שהוא ישרוד איזשהו סף שיכול להיות כתוצאה מתחרות עם משאבים מוגבלים או עם יצורים אחרים או דברים כאלה, אבל בשום אופן לא הכי טוב. כלומר, המטרה שלי זה לאפיין את אותה מערכת שהיא מספיק טובה, לא הכי טובה. עכשיו, בשביל לעשות את זה, שוב, אני מדבר פה על קהל מעורב שאני לא יודע מה כולם יודעים, אבל יש כאן בעצם שלוש סיבות עמוקות לעשות את זה. אחת זה הרעיון של טיפיקליות, כלומר, אני מניח שיש לי מערכת שחוזרת על עצמה הרבה מאוד פעמים, כלומר, ההנחה שלי כאן זה שהמערכת המתנהגת פועלת בכללי ההתנהגות האלה מספר מספיק גדול של פעמים, כך שיהיה לנו יכולת לעשות סטטיסטיקה להשתמש בתכונה מאוד חשובה מבחינתנו, שדברים שחוזרים אליה הרבה פעמים נותנים להתרכז סביב משהו מאוד אופייני. כן, אז זה דבר שנמצא בספרות תחת מושגים של למשל large deviations, או כל המכניקה הסטטיסטית למשל נוססת על הרעיונות האלה, איך אני דואג שמספר גדול מאוד של, אם יש לי הרבה מאוד משתנים, ההתפלגות נוטה להתרכז, וזו תכונה מאוד מאוד חשובה שאנחנו יודעים לחשב אותה בעזרת כלים של תורת האינפורמציה. האבן השנייה שעליה העיקרון הזה בנוי זה משפטי הכללה בתורת הלמידה. שוב, לאלה שיודעים, אני רק אזכיר, כשאנחנו משתמשים פה בסוג של המשפטים שנקראים פאק בייס, כלומר, שנותנים לי בעצם חסם על ההתנהגות בתוך המדגם, על ההפרש בין ההתנהגות בתוך המדגם ומחוץ למדגם, בעזרת גודל שהוא בדיוק מקדם הפשטות הזה, שאומר לי, תפשט ככל שאתה יכול את ההתנהגות, ואז תהיה יותר יעיל, יותר רובסטי. והדבר השלישי, כמו שאמרתי, שזה סוג של רגולריזציה, כלומר, אני מחפש מחלקת היפותזה פשוטה. שני הדברים האלה בעצם קשורים ביניהם קשר הדוק. בשביל לעשות את זה, אני משתמש פה באיזשהו טריק שאני חייב להודות שאני למדתי אותו פעם ראשונה מניר פרידמן שיושב פה. כלומר, אנחנו לוקחים מודל גרפי, אני הופך את אותו MDP, את אותו Mark of Decision Process, למודל שיש בו משתנים מקריים וחיצים, שהחיצים האלה מתארים לצורך העניין קשרים סטטיסטיים בין משתנים. זו שפה אחרת לתאר מודלים מתמטיים הסתברותיים, שהיא שפה מאוד יעילה, והרבה מאוד דברים אתה רואה בעזרת המודלים האלה שאתה לא רואה בעזרת התיאור של מערכת דינמית שתיארתי קודם. אז אם תחשבו על הציור הזה בתור שתי שרשרות מרקוב, כלומר יש לי כאן את העולם שמסומן ב-W, שאומר לעולם מתקדם באיזשהם צעדים, והחיצים האלה אומרים שהמצב של העולם עכשיו תלוי במצב של העולם קודם, ויש לי את הממורי של האורגניזם, כן, המיינד הפנימי שלו, זו עוד שרשרת מרקוב שבה מתקדמת באופן עקרוני לבד. מה שמעניין אותי, לפחות בשביל הבעיה של העיבוד מידע המטאבולי, כן, כמה הרובוט הזה צריך לדעת על העולם, זה איך המידע זורם בין העולם והמוח, וזה קורה בעזרת שני, מה שאני קורא, ערוצים, בשפה של תורת האינפורמציה, אבל צריכים לחשוב על זה בתור קשרים לוקליים שמקשרים בין הסביבה והמוח, בין הסביבה והמיינד של האורגניזם, דרך תצפיות מצד אחד, כלומר שזה משהו שאני רואה מהעולם שמשפיע על המצב הפנימי שלי, בעזרת פעולות מצד שני, שזה משהו שאני עושה שמשפיע על העולם. כשאתם תחשבו על זה, המודל המכוון הזה הוא מספיק עשיר בשביל לתאר כמעט כל בעיית למידה וכל בעיית בקרה שאתם יכולים לחשוב עליה. אני לא אראה לכם את זה עכשיו, אבל מה שיפה בו, שאני יכול עכשיו בעזרת העקרון הזה של הקטנת מינימום אינפורמציה, כלומר למצוא מהי הזרימה המינימלית של מידע בין שני העולמות האלה, לפתור באופן עקרוני, באופן אנליטי, את הבעיה שרציתי לפתור. כלומר, גם מה צריך להיות מינימום זרימת המידע בין האורגניזם לעולם, וגם איך לתכנן את הדברים האלה באופן רובסטי, שיהיה פחות רגיש לרעש ולאי-ודאויות. שתי הבעיות האלה באיזשהו מובן מפתיע נפתרות ביחד. והטריק שאנחנו עושים פה, זה כותבים בעצם, אני מתאר את כל ההתפלגויות שיש במודל גרפי כזה כרגע, זה לא חשוב כרגע איך הן בדיוק נראות, ואני גוזר את הקשר
הקשר הסטטיסטי שיש לי בין איזשהו מודל אפריורי, במקרה הזה המודל האפריורי זה שהעולם מתקדם לבד והמוח, המיינד מתקדם לבד, והעולם יש לו איזושהי דינמיקה פנימית ואני לא יכול להשפיע עליו, והמיינד מתקדם באופן בלתי תלוי כאילו שאין שום קשר, לא זיכרון ולא השפעה, ואני מנסה לראות מה חייב לעבור, כלומר מה המינימום של זרימת המידע בין העולם לאורגניזם, דיינו כמה, מהי התלות המינימלית שחייבת להיות על פני הקשתות האלה. וזה טריק שאפשר לעשות אותו תמיד והוא מאוד נחמד. אנחנו כותבים פשוט איזושהי פונקציה מתמטית שנקראת הקרוס אנטרופי של המודל הזה, ואני ממזער אותה, וזה נותן לי בסופו של דבר את המספר, שקל מאוד לגזור אותה, כי יש התכונות מתמטיות מאוד נוחות, אבל זה מכל הסיבות שאמרתי קודם, זה נותן לי ממש תשובה לשאלה מה המינימום זרימה של מידע בין העולם והרובוט, או בין העולם והאורגניזם, באופן שאני אוכל לפתור את הבעיה. ואז אני מגיע לאיחוד מאוד מעניין מבחינה מתמטית, כי אני בעצם רואה שבעיית ההתנהגות, כן, פעל, צפה, פעל, תכנן, צפה, פעל, תכנן וכן הלאה, או צפה, תכנן, פעל, היא בעיה שדומה מאוד לבעיה של דחיסה וקידוד בתורת האינפורמציה. למעשה נראית בדיוק אותו דבר, יש לי עץ של הרבה מאוד אפשרויות, ואני צריך באיזשהו מובן לבצע את זה באופן מועיל, יעיל ככל האפשר, מבחינת האי-וודאות שנוצרת לי שם. ומה שנחמד, ואני לא אראה את זה כרגע, זה שאני יכול לכתוב משוואה מאוד מאוד דומה למשוואת בלמן, דהיינו, לפרק את הבעיה במקום לעבור על מסלולים בזמן, לעבור על מסלולים במרחב המצבים שלי, ולהתעלם מהזמן גם עבור האינפורמציה הזאת שאותה אני מנסה למזהר. אז הבעיה שאנחנו בסופו של דבר מצליחים לפתור, היא בעיה של תכנון תחת אילוצים של מידע, כאשר אני אומר, בוא נראה מה מינימום המידע שאני צריך, בין אם זה בחישה או בין אם זה בבקרה, כדי שאני אפעל באופן מועיל. ובעיות מהסוג הזה אנחנו פותרים בדרך כלל על ידי מה שנקרא אופטימיזציה תחת אילוצים. כלומר, אני צריך לעשות מינימום לאינפורמציה תחת איזשהו אילוץ על הווליום. הדבר היפה מבחינת הפורמליזם הזה, זה שהוא מביא אותנו מיד לפורמליזם מאוד מוכר בתחומים אחרים של מדע. הדבר הזה לי לפחות מזכיר מיד את מה שקורה במכניקה סטטיסטית. כלומר, הטרייד-אוף הזה בין value שמתנהג כמו אנרגיה ובין אינפורמציה שמתנהגת כמו אנטרופיה, שוב מאוד מאוד מזכיר את הפתרון הסטנדרטי של בעיות במכניקה סטטיסטית. אנחנו מקסימים אנטרופיה תחת אילוץ של אנרגיה, כאן אנחנו מזהירים אינפורמציה תחת אילוץ של value, אבל מבחינה פורמלית שני הדברים נראים בדיוק אותו דבר. באמת אני יכול עכשיו לגייס את כל הארסנל המאוד מתוחכם שהתפתח למשל בפיזיקה הסטטיסטית במשך 150 שנה בערך, בשביל לפתור את הבעיות האלה בצורה הרבה יותר מעניינת. ואחד הדברים המעניינים שאנחנו מקבלים, זה שאני מקבל סוג חדש של חסמים, שאומרים לי, מה למשל הקשר בין כמה מידע צריך לזרום, ואיך זה, אני מקבל סוג של חוקים כמו החוקים של תורת האינפורמציה, שאומרים למשל הדחיסה, הקצרה, התיאור הקצר ביותר של טקסט, חסום על ידי גודל סטטיסטי שאני קורא לה אנטרופיה של הטקסט. או היכולת שלי לתקן שגיאות בערוץ תלויה בגודל שנקרא הקיבולת של הערוץ. ואני מקבל קשרים מאוד מעניינים בין גדלים פיזיקליים מצד אחד, וגדלים שקשורים לזרימה של מידע מצד שני. אנחנו קבלים שוב את אותו דבר כאן, על ידי שימוש בעצם באותם עקרונות, זה נותן לי סוג חדש גם של תורת אינפורמציה וגם של תרמודינמיקה. למעשה מה שאנחנו עושים זה פותרים במקביל שתי מערכות שנראות כאילו הן שונות זו מזו. האחת זו אותה מערכת שתיארתי קודם של זרימה של מידע בין האורגניזם לסביבה, שאני פותר את משוואת בלמן עבור הריוורד האמיתי, עבור הווליו, ומקביל אליה אני פותר משוואת בלמן אחרת, שאומרת איך המידע, איך אותו גודל שאני גוזר על ידי מינימיזציה של אינפורמציה, זה מתנהג באופן מאוד מאוד דומה, למרות שזו משוואה שונה כמשוואה לא לינארית, ואני מקבל כאן איזשהו גודל מעניין נוסף, שאומר לי בעצם כמה מידע אתה צורך באינטראקציה הזאת עם העולם, בין אם זה על ידי החישה ובין אם זה על ידי ההתנהגות. ולגודל הזה, המידע הנצרך, יש בדיוק אותה התנהגות כמו שיש לריוורד הפנימי, שבמקרה הביולוגי הזכרתי אותו כדופמין. למעשה אני יכול לזהות את מה שמניע את הריוורד הפנימי של האורגניזם כמידע על העולם. והדבר הזה נעשה מאוד מדויק ומאוד יפה, ואנחנו אכן פותרים עם זה כל מיני בעיות. ניתן לכם רק דוגמה לאיך הדבר הזה נראה. למשל, תארו לעצמכם שאני צריך לבנות אורגניזם שפותר מבוך, שהצורה שלו היא צורת S הזאת, כי אני צריך לצאת מפה ולהגיע לכאן. ואני עושה את הטרייד-אוף הזה, אני עושה את
התחרות הזאת בין מידע, כלומר כמה ביטים אני צריך שיהיה לי בסופו של דבר כדי לפתור את המבוך. כן, תחשבו על זה, כמה שאלות כן, לא, אתה צריך לשאול כדי להגיע ליעד לאורך המבוך הזה. ואני אומר לכם שכדי לפתור את המבוך הספציפי הזה, בגודל הזה, אני צריך משהו כמו 70 ביטים. 70 ביטים זה אומר שבאופן עקרוני, החיה שהולכת במבוך כדי למצוא את המסלול הקצר ביותר, צריכה לשאול 70 פעם שאלות כן, לא, באופן סימטרי כדי להגיע ליעד. זה לא בדיוק שאלות כן, לא, כי יש לי כאן 8 אפשרויות בכל מקום, אז אני, זה 3 ביטים, זה לא משנה. אבל מה שהחשבון הזה נותן לי, זה אומר שאני בעצם יכול להגיע כמעט לאותו value, כלומר לאותו זמן, אותו מספר צעדים נניח כדי להגיע ליעד, גם אם אני שואל רק 30 שאלות. כלומר, יש קשר בין value לאינפורמציה או בין ערך למידע שהוא מאוד מאוד צטוח. כלומר, רוב המידע מגיע כבר מה-30 הביטים הראשונים, וה-30-40 ביטים הבאים נותנים לי בסך הכל מעט מאוד תוספת. כלומר, על ידי זה שאני סוחט את האינפורמציה, אני מכריח את ההלך הזה לעבוד בפחות ביטים מה שהיה לו מראש, אני מקבל מסלולים קצת יותר רועשים, כלומר, אתם שמים לב שאני מכריח אותו בעצם להיות מדויק יותר אדום רק באזורים שבאמת קריטיים, בכל מקומות האחרים הוא יכול לעשות את המהלך כמעט מקרי, ואני עדיין מגיע ליעד במחיר הרצוי. כן, זה דבר מאוד, מאוד מעניין, שאומר, כן, זה בדיוק ההדגמה איך האילוץ הזה על המידע עשה לי מטר רגולריזציה לבעיה. יכולים לראות את זה במבוך יותר מסובך, מתחילים באמת לראות שאם אני מנסה, אם יש לי אי ודאות על ההתנהגות, ואני מנסה לעבוד ביותר מידע ממה שיש לי באמת, אם אני מניח שיש לי יותר מידע ממה שיש לי באמת, אני מקבל, מקבל מה שנקרא overfitting, אני מקבל מצב שאני בעצם מתכנן יותר ממה שמותר לי. בתוצאה מכך אני עושה policy שיהיה פחות טוב ממה שהוא יכול היה להיות אם הייתי עובד בהנחות פחות וזה יותר לכם דוגמה אולי משעשעת יותר, נניח שאתם צריכים לעבור דרך שדה מוקשים ואתם, אסור לכם לדרוך על המוקשים, אבל אתם, אם יש לכם מידע מדויק על אתם מניחים מידע מדויק על איפה כל מוקש נמצא, אז כמובן שהתכנון האופטימלי, כן, האופטימל קונטרול, יעביר אתכם במסלול המשוגע הזה באמצע, וזה לא דבר שאתם רוצים לעשות, אם אתם מניחים קצת אי ודאות על מיקום המוקשים, שזה המצב שכדאי שתניחו, אז מיד אלגוריתמים הרגילים, ייקחו אתכם לאיזשהו אלגוריתם רועש בתוך הדבר הזה, והאלגוריתם שאני מציע, כן, לעשות את המינימיזציה הזאת של הטרייד-אוף בין אינפורמציה לוואליו, באופן מאוד מפתיע, לוקח אותם סביב לשדה המוקשים. שזה אומנם מהלך מקרי, אבל זה בסוג הדברים שהייתם רוצים שמערכת חיה באמת עשה. וזה פתרון אנליטי של המשוואה הזאת. אני רוצה, יש לי בדיוק 2 דקות, אני רוצה להראות לכם לאן הדברים האלה הולכים מבחינת ההשפעה של זה, או איזה סוג של דברים זה מוביל אותנו, וזה מוביל אותנו לדברים די מרחיקי לכת. אז קודם כל, נראיתי לכם פה בעצם 2 מודלים שונים לחשוב על תכנון. האחד זה מודל של אוטומטים, והשני זה מודל של מודל גרפי, שבו העולם מדבר עם האורגניזם דרך 2 ערוצים של פעולות ושל התנהגות. אבל בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות זה לתכנן עצים. כלומר, לחשוב על מה אני צריך לעשות שיש לי איזושהי היסטוריה שראיתי איך אני מתכנן את עץ כל הפעולות האפשרי מבחינתי לעתיד, אבל אני רוצה לתכנן עצים באופן שיהיה כמה שפחות רגיש לאי ודאות, לחוסר ידע שיש לי. עכשיו, הדבר המעניין שאני אמר אותו עכשיו באמת נורא מהר, זה שאם אני שואל כמה מידע באמת יש לי על העתיד, אז אתם באופן אינטואיטיבי לפחות מבינים שהעתיד הקרוב בכל מערכת דינמית כזאת, כן, זה יכול להיות מחשב, זה יכול להיות ההתנהגות שלנו, העתיד הקרוב בדרך כלל מאולץ הרבה יותר מהעתיד הרחוק, בדיוק כמו שהעבר הקרוב מאולץ, אני יודע עליו יותר מאשר על העבר הרחוק. כלומר, אם אני חושב על ה-X'ים האלה בתור איזשהם סימבולים שנוצרים על ידי איזושהי מערכת דינמית, אז האילוצים שיש לי בגלל המבנה של המערכת הם חזקים יותר בתחילת התהליך מאשר בהמשכו. כלומר, הדבר הזה יוצר איזשהו אפקט מאוד מאוד מעניין, שבניגוד למה שאמרתי קודם על זרימה מטבולית של מידע, כלומר, שמידע עובר ביני ובין העולם, אני חש ופועל כל הזמן, למעשה, אם אני רוצה לתכנן קדימה, אני חייב לקחת בחשבון שיש לי פחות מידע על העתיד הרחוק מאשר על העתיד הקרוב. זה תמיד נכון. כן, תחשבו שאתם מתכננים טיול, אם תכננו את זה ככה קבעתם מראש את המלון 30 יום מההתחלה, יש סיכוי גדול מאוד שלא תגיעו לשם בזמן. אז יותר טוב שלא תתכננו באותה רזולוציה את כל הטיול, נכון? דבר לגמרי אינטואיטיבי, אנחנו בדיוק ככה רוצים לתכנן גם את
הפעולה שלנו. כלומר, אני רוצה לשבור לגמרי את כל הפרדיגמה הזאת שאמרתי קודם, שאני נע כל הזמן באותה רזולוציה בזמן, ולעבוד ברזולוציה שהולכת ונעשית יותר ויותר גרועה, ככל שאני מסתכל יותר ויותר קדימה. אני מסתבר שגם את הדבר הזה אפשר לעשות באופן מועיל, באופן יעיל, וזה בנוי באיזשהו מובן על דואליות מאוד מעניינת, שיש בין המידע שאנחנו אוספים מהעבר, בין התפיסה שלנו והזיכרון שלנו, ובין התכנון שלנו לעתיד. את שני הדברים אנחנו זוכרים בצורה מאוד סלקטיבית. אני אוסף מידע מהעבר באופן מועיל, שהולך ומדלדל ככל שאני מסתכל יותר רחוק, ואני מתכנן על העתיד באופן כזה שהולך ומדלדל ככל שאני מסתכל יותר רחוק בעתיד, ושני האלגוריתמים האלה לגמרי דואליים, ושניהם אנחנו יודעים לעשות בעזרת אוטומטים סטוכסטיים. כלומר, בעצם מה שאני עושה עם עץ הזמן הזה, עם עץ האפשרויות בזמן, אני עושה איתו תהליך משעשע למדי, שאני בעצם מסתכל על הזמן, כן, לא בצורה לינארית, כאילו הוא מתקדם כמו השעון של ניוטון או איינשטיין, זה לא משנה כרגע. כלומר, אם הייתי מסתכל על עץ העתיד ביחידות זמן קבועות, אז היכולת שלי לחזות מה יקרה מבחינה חישובית נעשית מאוד מאוד מוגבלת. אבל אם אני מסתכל על הזמן כזמן מדולל, ויש לי, יש סיבות טובות לדלל אותו דווקא ככה, כן, הדבר הזה קשור לכמות המידע שיש לי על העתיד בהסתכלות כל שלי על העבר, אז אני רואה שאני עובד ביחידות זמן שהולכות ומתרחות, ואז יכולת החיזוי שלי נעשית הרבה יותר רובסטית. כלומר, יש ערך חישובי ישיר להסתכלות על העתיד, לא ביחידות זמן קבועות, אלא ביחידות זמן שהולכות ומתרחות בהתאם לכמות המידע, כמות הביטים שיש לי עליהם. למעשה, מה שזה אומר, שאנחנו חיים במין עולם שנראה כמו, אני קורא לזה time fish eye, כמו אין דג, אבל בזמן. כן, תחשבו שהרזולוציה שלכם בימים הקרובים היא גבוהה, כן, כאן זה ערב ופה זה בוקר, ובהתחלה אני רואה ברזולוציות גבוהות, ככל שאני מתרחק יותר רחוק, אני רואה זמן יותר מקווץ, וככה התפיסה שלנו עובדת, לא רק בגלל שמתחשק לי שזה יעבוד ככה, אלא זה נותן אלגוריתמים יותר יעילים ויותר רובסטיים כדי לתכנן קדימה. את הדברים האלה אנחנו בונים היום לתוך מכונות, כלומר אנחנו בעצם מראים שאפשר לבנות את העץ הזה לא מעץ אחד ארוך שנמשך, אלא מעץ שמתחבר כל פעם לעץ דומה לו, ומנצל את העובדה שהמערכת בעצם דומה לעצמה, שאני מסתכל קדימה בזמן. אני חושב שאני אעצור פה כי הזמן שלי נגמר, אבל רציתי רק לפתוח כן, צוהר קטן לסוג של עבודה שאני חושב שהוא מאוד מרתק, ואני מזמין כל אחד שנמצא פה גם לשאול שאלות וגם לבוא אלינו אחר כך אם תרצו לדעת זה יותר. יש לזה דרך אגב השלכות מאוד מעניינות על המון דברים שקשורים לביולוגיה, החל מאיך יצורים מתכננים מתנהגים וכלה בלמה השפה שלנו נראית כמו שהיא נראית, אבל זה אני משאיר בתור טיזר. תודה רבה. טוב, אני, כיוון שאני גם הצ'רמן, אז אין לי כרגע יותר מדי פריבילגיות. מבחינת לוח הזמנים, אנחנו באיחור... יש לי זמן, אני לפעמים חשב שאני צריך לעבוד 9:00 ו-10:00, אז אני אתן לכם עוד רמז אחד רק על העניין הזה של עיוות של הזמן. אז כמו שאמרתי, הקום הזה, כן, כמה מידע יש לי על העתיד, אותו אני יכול לחשב בעזרת גודל שאנחנו קוראים לו ה-predictive information, ואני אמרתי כבר, או האינפורמציה החיזויית, ובאופן מפתיע אולי, המידע שלנו על העתיד תלוי מאוד במורכבות של העולם. כלומר, הוא יכול להיות... יש שתי קלאסות, שתי משפחות אופייניות של מידע על העתיד שאני מסתכל קדימה. האחת קשורה למודלים בממד סופי, כלומר שיש להם מספר סופי של פרמטרים, ואז אפשר להראות שהעקום הזה, כן, איך משתנה הזמן בעתיד, נראה אסימפטוטית לוגריתמי, מה שאומר שיחידות הזמן שיש להם מידע שלם, מידע קבוע, כמה מידע קבוע, הולכות וגדלות אקספוננציאלית. כלומר, תחשבו, אם זה עקום לוגריתמי, ואני עובד ביחידות של מידע קבוע, אז האינטרוולים האלה הולכים ומתרחבים אקספוננציאלית. הדבר הזה אומר שאני חושב על העתיד במושגים של זמן שהולכים ונעשים גדולים. למה הדבר דומה? כן, אני יודע בערך אותו דבר על מה שיקרה בשעה הבאה, כמו שאני יודע מה שיקרה נניח ביום הבא,
כמו שאני יודע מה שיקרה בשבוע הבא, כמו שאני יודע מה שיקרה בחודש הבא, כי יש לנו התנתחות של זמנים, אני שואל אתכם על איזה יחידות זמן יש לכם אותה כמות של מידע, אתם תראו שהמידע הזה הולך ומתארך, ובעולם סוף ממדי הוא מתארך אקספוננציאלית. הדבר הזה קשור למשהו שנקרא דיסקאונטינג, של ריוורד, כן? הוא קשור לכמה בעצם אני הייתי רוצה להאמין בריוורד עתידי שאני מקבל. ואחת התחזיות היפות של התפיסה הזאת אומרת שאם העולם הוא כזה שהמידע החיזוי גדל לוגריתמי, דהיינו יחידות הזמן מתארכות אקספוננציאלית, אז הריוורד, הדרך שבה אני צריך לחשוב על ריוורד עתידי, צריך לרדת אקספוננציאלית. בשביל שאני אקבל ששני הדברים האלה, אינפורמציה וריוורד, עוברים את אותו סקיילינג. אלה מכם שיודעים משהו על מה שנקרא למידה מחיזוקים, יודעים שזה בדרך כלל הטריק שאנשים עושים. כלומר, הם עושים דיסקאונטינג אקספוננציאלי לריוורד עתידי. כי חושבים על זה בדרך כלל, כמו אני לוקח את הריוורד עכשיו, מפקיד אותו בבנק, מקבל על זה ריבית קבועה, ולכן כדאי לי, אם אני אקבל אותו בהמשך, הוא שווה פחות, כי לא הפסדתי את הריבית. אבל אחד הדברים המעניינים, שאנחנו רואים שבני אדם ויצורים חיים בכלל בהרבה מאוד תנאים, לא עושים דיסקאונטינג אקספוננציאלי, שזה כאילו הדבר האופטימלי, אלא עושים משהו אחר שנקרא דיסקאונטינג היפרבולי, דהיינו הם לא נותנים, לא מניחים ריבית קבועה, אלא מורידים את הערך של ריוורד עתידי באיזושהי חזקה של הזמן, לא אקספוננט בזמן. זה נקרא ריוורד פולינומי או ריוורד היפרבולי, ואחת השאלות המעניינות שהן די פתוחות בתחום הזה, למה בני אדם נותנים דיסקאונטינג היפרבולי ולא דיסקאונטינג אקספוננציאלי. מעבר לזה שדיסקאונטינג היפרבולי נותן לנו גם בעיות חישוביות קשות, כמו משוואת בלמן נעשית לא רקורסיבית וכל מיני צרות אחרות, אנשים לא כל כך אוהבים את זה, אני טוען שיש לזה סיבה עמוקה שקשורה באמת לאיך המידע בממדים גדולים, בבעיות שיש להם ממד לא קבוע, על העתיד יורד. כן? וזה אחת התחזיות הנחמדות של המודל הזה, של התיאוריה הזו, זה ש... אם העקום הזה של המידע על העתיד הוא לא לוגריתמי, אלא משהו שנראה כמו חוק חזקה, למשל משהו כמו שורש ריבועי, או איזושהי חזקה קטנה מאחד, הוא תמיד קטן מלינארי, כן? תמיד אני יודע לעתיד הרחוק פחות מה שאני יודע לעתיד הקרוב, אבל כמובן שזה קטן מלינארי, אני חושב שזה עולה באופן כמו שורש ריבועי, אז אתם יכולים לעשות את החשבון בעצמכם ולראות שאז האינטרוולים יגדלו באופן פולינומי ולא באופן אקספוננציאלי. ואם אני רוצה עדיין להביא למצב שהריוורד יעשה סקיילינג נכון עם האינפורמציה, אז אני חייב לעשות דיסקאונטינג היפרבולי. אז יש כאן פרדיקציה מאוד מעניינת שאומרת שבמודלים פתוחים, שבהם מספר הפרמטרים הוא לא סופי, הדיסקאונטינג הוא נכון או היפרבולי, והאלגוריתם שאני מדבר עליו גם נותן לנו שיטה לפתור את הבעיה הזאת למרות הקושי החישובי שיש במשוואת בלמן ואני עם דיסקאונטינג היפרבולי, וזה קשור קשר הדוק לתופעה אחרת שמכירים אותה היטב בפסיכולוגיה הקוגניטיבית, שנקראת היררכיות ישירות והפיכות, הפוכות שאני אזכיר אותה כאן ממש בקיצור. אני אמרתי בתחילת ההרצאה שאנחנו בדרך כלל תופסים על ידי חיזוי. כלומר, אנחנו קודם מנחשים ואחר כך בודקים. כן, אמרתי שהדבר הזה מאוד מאוד בולט בשפה. למשל, במילים, אני מנחש את המילה הבאה, אני חושב ששמעתי את המילה די או בי, נגיד, כן, זה דרך כלל לקוח מהעבודה של מירב אחיסר ו... אלי נלקין בהקשר הזה של היררכיות הפוכות, עבודה מאוד מפורסמת, ואני בעצם מה שאני עושה זה, אני אומר, אם זה די או ביי, אני צריך לחזור אחורנית ולבדוק נקודה אחת במילה, אם זה די או בי, כל השאר הוא מאוד דומה, אני עושה כאן בדיקת השרות, בהנחה שמה שניחשתי טוב מה יקרה. אנחנו עושים אותו דבר גם בראייה, כמו שכבר אמרתי קודם, אני קודם מנחש את האובייקט הגדול, ואחר כך בודק שהוא באמת שם. נכון? זאת הדרך שבה אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו תופסים. זה דרך אגב מאוד שונה מהתפיסה הג'נרטיבית, כמו שכבר אמרתי קודם, רק אומר את זה בשביל יאיר גם כן, שאומרת, אני בונה את התמונה מהפרטים אל הכלל. אבל שימו לב שוב, הערה ליודעי חן, השיטות שהיום עובדות בראייה למשל, שמבוססות על רשתות נוירונים עמוקות, כן, למשל convolution neural networks או דברים מהסוג הזה, הן בעצם עושות את ההיררכיות ההפוכות כל הזמן. כלומר, מאמנים את הגודל למעלה ואז חוזרים אחורנית אל הפרטים. אז זה בעצם המנגנון הנכון לעבוד איתו. זה אמרנו נכון לחשוב אותו, ושימו לב שמה שאמרתי על מידע על העתיד מסביר גם בצורה מאוד יפה את העומק של ההיררכיות, ועוד יותר מזה זה נותן לנו קשר עמוק בין הרמות השונות של ההיררכיה וכמות המידע שאני מסוגל לעבוד איתו ברגע נתון. זה דבר שקשור איכשהו ל-working memory, אלה מכן שמתעסקים גם במוח. אז יש כאן משהו מאוד מעניין, כן? העומק של ההיררכיה, גם בשפה וגם בתפיסה,
קשור לאיזה פרמטר קוגניטיבי שאומר כמה ביטים בעצם אני יכול לזכור אחורנית בקש ממורי שלי, באיזשהו מובן, בזיכרון קצר הטווח שלי. וזה קובע את הדברים האלה. אוקיי, עכשיו באמת גמרתי את הזמן שלי, אז אני צריך להשאיר לכם זמן לשאלות, אבל נעבור לי היום. תודה רבה.